כולנו בזום, שיעור יהדות והורות לפרשת כי תבוא, ולשיעור הזה קראתי לבל יהיה עליי יומי הרגל. שלא נתרגל, אנחנו עכשיו במסר שלנו זה לא להתרגל, פשוט לא להתרגל. אנחנו עוד הפעם, אנחנו בחודש אלול, בעיצומו של חודש אלול, וזה חודש שקורא לנו להתבונן ולהבין ולחולל שינוי בחיים שלנו, כדי שלא נתרגל. לשום דבר לא טוב להתרגל, גם לטוב וגם לרע. איך אנחנו, אני תמיד אומרת, גם אם זה טוב וגם אם זה רע, זה עובר. שום דבר לא נשאר. אבל חשוב שאנחנו לא נתרגל לדבר. אבל לפני שאני מתחילה, יש לי הודעה קצרצרה. בשבוע הבא יהיה השיעור האחרון לפני חגי תשרי, והשיעורים יתחדשו, אם ירצה השם, ביום הולדת שלי בשמחת תורה. נראה אם נצליח לעשות משהו בשמחת תורה, עם ה-social distance הזה, ואי אפשר זום, אז נראה. ואם זה לא יהיה ממש ביום הולדת שלי בשמחת תורה, זה יהיה שלישי אחרי זה, לא ממש ביום הולדת שלי. אבל זהו. אז אם זה יתאפשר, אנחנו נעשה, ואם לא, אז נראה. אולי השנה החדשה תביא יחד איתה סוף לדבר הזה. אז פרשת כי תבוא היא הפרשה השביעית מתוך 11 הפרשות של ספר דברים, ואחרי את ההפטרה שקוראים אחרי הפרשה, אנחנו קוראים בספר ישעיהו, והפרשה השישית, ההפטרה השישית, משבע הפטרות שנקראות שבע דנחמתה. זה שבע הפטרות של שבעה שבועות שמנחמים אותנו אחרי שלושת השבועות שהיה לנו בי"ז בתמוז עד תשעה באב, שהיה ימי אבל, ימי חורבן, ואז מגיעות שבע נחמות של שבע שבועות, הפטרות שמנחמות אותנו על זה שגם אחרי החורבן אנחנו נקום ונצמח מחדש כעם. וההפטרה פותחת במילים, היא כמובן קשורה לחודש אלול, והיא פותחת במילה אורי, שזה כמו המילה שמתחילה איתו הפרק כף זין בתהילים שלמדנו עליו, שאנחנו קוראים אותו בחודש אלול. הנביא ישעיה אומר, קומי אורי, כי בא אורך וכבוד השם עלייך זרח. אז אורי זה אותה מילה שיש במזמור כף זין, שאנחנו קוראים לדוד, אדוני אורי ואישי, ממי יפחד אדוני. אז האורי חזל מלמדים אותנו, זה רמז לחגים של תשרי, שזה אור, זה הרמז לראש השנה, ששם השם מאיר את הדרך לאדם, ואישי זה הרמז ליום הכיפורים, ששם הכיפורים, יום הכיפורים, הקדוש ברוך הוא מושיע אותנו ביום הדין, כמו שהוא אומר, וסלחתי כדבריך, וזה יום כיפור. במדרש תהילים שוחר טוב כתוב, אורי בראש השנה שהוא יום הדין, שנאמר בתהילים, והוציא האור צדקך ומשפטך כצהריים, וישעי ביום הכיפורים שיושיענו וימחה לנו על כל עוונותינו. אז עם זה אנחנו מתחילים את המסע שלנו. וכמו הפרשות הקודמות של חומש דברים, גם הפרשה שלנו, פרשת כי תבוא, היא עמוסה בתוכן. יש בה מצוות ביקורים, טקס ביקורים, מצוות שקשורות במעשרות, טקס של ברכות וקללות בהר עיבל והר גריזים. דיברנו על זה בהרחבה מאוד על הטקס הזה. חשבתי שזה היה לא מזמן, אבל כשהסתכלתי ראיתי שזה היה ב-2017, אז אני לבליש בראש כאילו לא מזמן דיברנו על זה, אבל זה היה לפני, ב-2017 דיברנו על זה לעומק, על טקס הברכות והקללות הזה. אבל הפרשה הזאת מלאה, ימיו של משה רבנו ספורים. אנחנו, הפרשה שלנו מתחילה בבוקרו של זין באדר, שכידוע שהוא היום שבו משה רבנו נפטר, יומו האחרון עלי האדמות. אין לו זמן, יש תחושה של דחיפות בפרשה שקוראים אותה, כי רצון להעביר ולתת הכל, להעביר את כל המסרים, את כל מה שעוד נשאר לו להגיד. אז הברכות שמובטחות לנו בפרשה הזאת, הם יבואו ללא שום מאמץ מצידנו. כתוב, והיה אם שמוע תשמע בקול השם אלוקיך לשמור ולעשות את כל מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום,
ונתנך השם אלוקיך עליון על כל גוי הארץ, ובאו עליך כל הברכות האלה והשיגוך. זאת אומרת, הגללות האלה יגיעו וישיגו אותנו, לא משנה איפה נהיה, לא צריך להתאמץ בשביל זה בכלל, כי תשמע בכל השם אלוקיך. גם 98, שמעתם טוב, 98 הקללות שמובטחות לנו בפרשה, גם הם יגיעו ללא כל מאמץ מצידנו. וכתוב, והיה אם לא תשמע בכל השם אלוקיך, לשמור לעשות את כל מצוותיו וחוקותיו, אשר אנוכי מצווך היום, ובאו עליך כל הקללות האלה והשיגוך. עוד מידה כמידה, אותו דבר לשניהם. הברכות יגיעו ללא כל מאמץ מצידנו, והקללות יגיעו ללא כל מאמץ מצידנו. הדבר היחידי שההבדל ביניהם הוא שהברכות יגיעו כי תשמע בכל השם אלוקיך, והקללות יגיעו כי לא תשמע בשם השם אלוקיך. אז כתוב בגמרא ממסכת מגילה שעזרא הסופר תיקן תקנה שיקראו את הפרשה הזאת עם הקללות תמיד לפני ראש השנה. ולמה? כדי שתכלה שנה וקללותיה, כן? שיגמרו הקללות לפני שתתחיל השנה החדשה, כמו שאנחנו מתפללים בראש השנה, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. אז תמיד תמיד קוראים את הפרשה הזאת לפני ראש השנה. רק שנייה, רגע בסוגריים. בהרבה מאוד מקורות אפשר למצוא את המספר צדיק ח' שזה 98, שהוא מספר הקללות בפרשה. אלה הקללות שיחולו על ראשנו אם לא והלכת בדרכיו, אם לא נקיים את המצוות. בשום מקום לא הצלחתי למצוא את מספר הברכות, וזה לא שלא ניסיתי לספור אותם, ממש ניסיתי, אבל זה מאוד קשה. זה בסך הכל 14 פסוקים, הפסוקים של הברכות, אבל זה לא ברור אם כל פסוק הוא ברכה בפני עצמה, או שבכל ברק פסוק יש כמה דברים שמדברים עליהם, אז כל דבר בתוך פסוק הוא ברכה. והקדשתי לזה באמת כמה שעות טובות לעניין, עד שהחלטתי להתקשר לדוקטור גרוסמן, שהוא מוסר שיעורים מחונן מהקהילה שלנו, ואני אשאל אותו, הוא יש לו כזה הרבה ילד, אני אשאל אותו, אני לא מוצאת, אולי הוא יודע את התשובה. והוא נתן לי תשובה מקסימה, והתשובה שהיא נותן לי היא, לא סופרים ברכות. הוא הסביר לי שעל פי היהדות, כשסופרים משהו, מגבילים אותו, תוחמים אותו, שמים לו גבול, נותנים לו נוכחות ונותנים לו מקום, ואז הוא מוגבל. אוקיי? אז אנחנו לא סופרים ברכות, כי כתוב בגמרא, אין הברכה מצויה, אלא בדבר הסמוי מן העין. לא במקום, לא במה שסופרים אותו. אז ברכות אנחנו לא סופרים. אז אנחנו גם מבינים מזה, בפועל יוצא, שהקללות מוגבלות. יש רק 98, רק 98 קללות. הן ספורות. יש להם מספר, ואוטוטו בעזרת השם נגמרות, ומכאן אנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא מתכוון להשפיע עלינו ברכה ללא גבול. אנחנו לא יודעים כמה ברכות אנחנו מקבלים שם בהר גרזים, ועל כמה ברכות אמרנו אמן, וטוב שכך, ושימשיכו הברכות לנזול עלינו מלמעלה ללא גבול, שימשיך כך. ויש בזה כאן שיעור גם בשבילנו כהורים, כבני זוג. יש לנו נטייה לספור את כל הפעמים שבהם היו אלינו לא בסדר, שבהם פגעו בנו, התעלמו מאיתנו, לא שמעו בקולנו. יש גם כאלה שמגדילים לעשות והם ממש מנהלים פנקסים, לא פנקסים על אמת, אבל פנקסנות, מתכוסתובבים איזה פנקס דמיוני ובו נרשמות כל העוולות והרעות והעלבות והפגיעות וחיות שנסעו לאורך השנים, ומדי פעם כשמצטרף משהו חדש לפנקס והוא נשלף ויוצא קצף מפה הודעה חדשה עם בתאריך זה וזה היה ככה וככה ובתאריך זה וזה היה ככה וככה. זוכרים מאוד, אנשים זוכרים מאוד טוב את העוולות שנעשו להם, שהליבו אותם, שפגעו בהם. ואני שואל את עצמי, למה אנחנו לא עוגרים בכזו קפדנות גם את כל הטובות שעשו איתנו? באיזה קלות אנחנו ממלאים את הצמצנת הזאת של אכלו לי, שתו לי, לקחו לי, אבל אנחנו לא ממלאים את הצמצנת של כל הטובות שנעשו לנו. את כל פעם שהיו נחמדים אלינו, שפינקו אותנו, שעזרו לנו, הקשיבו לנו,
זה כאילו, מה, זה מובן מאליו? נעים לנו, אנחנו נהנים להתבוסס בתוך כל העוולות שנעשו לנו, כאילו מה הקטע? האם אנחנו חושבים שהטוב הוא מובן מאליו ובגלל זה אנחנו מתנהגים ככה? האם אנחנו חושבים באיזשהו אופן שזה מגיע לנו באיזושהי צורה ולכן אנחנו לא סופרים את הברכות שלנו? אני לא יודעת לענות על זה, אני חושבת שזה אישי, אבל יש משהו מאוד כללי לכל בני האדם, והנטייה הזאת לזכור רע, אנחנו מוצאים אותה אצל כל בני אדם. אז אנחנו מבינים שיש כאן איזה משהו שאנחנו צריכים להסתכל עליו, וזה כנראה בעיניי איזשהו חלק ממנגנון הגנה שמסדר לבן אדם את העולם הפנימי שלו, שבשורה התחתונה הוא טוב ואחרים לא. כל בן אדם מאוד חשוב לו להרגיש שהוא טוב. אין אף בן אדם נורמלי שרוצה להרגיש שהוא רע. ואני אתן לכם כאילו דוגמה קיצונית, גם אנשים שעושים דברים נוראים של ממש, אפילו רוצחים, כשהם מתוודים על הרצח, הם תמיד מסבירים למה לא הייתה להם ברירה והם היו חייבים לעשות את מה שהם עשו. כי הם פשוט חייבים להמשיך לראות את עצמם באור טוב. אף רוצח נורמלי, לא מדברת על פסיכופטים או חולי נפש, אנשים נורמליים שהרגו, הם מסבירים ומתרצים למה לא הייתה להם ברירה. כאילו הם עשו את זה לא בגלל שהם רעים, אלא מכיוון שלא הייתה להם ברירה. אז הנטייה הזאת שלנו היא כנראה נטייה שהיא אנושית, ואנחנו צריכים לדעת שהיא קיימת ולהתייחס אליה בהתאם. והפרשה שלנו באה ומדגישה לנו בעצם לשים לב יותר לברכות, ופחות לשים לב לקללות. אפילו שהקללות אפשר לספור אותן, אפשר לשים אותן בצנצנת ולראות אותן, ואת הברכות לא, כי אנחנו, אין להן גבול והן סמויות מן העין ואנחנו לא יודעים כמה. אז כן לנסות לשים לב יותר לדברים הטובים, לא בגלל שלא קורים בחיים דברים קשים. קורים בחיים דברים קשים, לא נוחים, שמפריעים לנו, אפילו דברים שהם מאוד מאוד כואבים. אלא בגלל שהפרשה באה ואומרת לנו, למרות הכל, המיקוד צריך להיות בטוב. כמו שכתוב לנו, סור מרע ועשה טוב. למה הכוונה? אפשר להבין את הפסוק הזה כפשוטו. סור זה זוז, זוז מהרע ועשה טוב. תמעט ככל האפשר בעשיית הרע בעיני השם, ותגביר, תעשה יותר מהטוב שבעיני השם. זה כפשוטו הפסוק הזה. ואפשר גם להבין שעל מנת לעשות טוב, זאת אומרת להגיע למקום הזה של ועשה טוב, כל מה שצריך זה פשוט לסור מהרע. זאת אומרת, מעצם התזוזה מהרע זה כבר עשיית הטוב. או שברגע שזזים מהרע יש אפשרות לעשות טוב. ואותו דבר אנחנו צריכים גם להבין שזה באופן שבו אנחנו תופסים את העולם. התפיסה הזאת היא של הרע, המיקוד הזה ברע, הוא תמיד יהיה שם, עוד הפעם בגלל הנטייה שלנו של הצורך שלנו להרגיש שאנחנו טובים, היא תמיד תהיה שם יותר חזקה מאיתנו. ולכן אם אנחנו רוצים לעשות איזשהו שינוי כאן, אז השינוי הזה צריך להגיע מהמקום שלנו שבו אנחנו מתוך בחירה זזים מהרע, מהמיקוד ברע, מההתבוננות ברע, להיתקע במרע, ומאפשרים לטוב להתגלות. כי ברגע שמזיזים את הרע, או אומרים לו לסור הצידה, רואים יותר את הטוב, הטוב מתגלה שם מאחורנית. הרבי מלובביץ' מסביר שחושך לא מגרשים עם עוד חושך. אי אפשר לגרש רע בזה שעושים עוד רע. זאת אומרת, אם יש דברים שאת רוצה לשנות בעצמך, דברים שאת לא אוהבת בעצמך, אז ביקורת עצמית, חוותה עצמית, צנאה עצמית, שיפוטיות, ירידה על עצמך, אלה לא יעשו את העבודה, כי זה חושך, זה רע. וחושך לא מגרשים בחושך. אם יש משהו שאת רוצה לשנות, זה שתרדי על עצמך, ותגידי על עצמך כמה את לא בסדר, וכמה את לא טובה, וכמה את לא מצליחה, וכמה את לא שווה, את לא יכולה לעשות טוב עם עצמך, כי את מביאה עוד חושך על החושך שכבר קיים. מה הוא אומר הרבי מלובביץ'? הרבי מלובביץ' אומר, על ידי הוספת האור, החושך פשוט מסתלק. כתוב רבנו בחיי בספר חובת הלבבות כותב, מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך. מה זאת אומרת? אם אנחנו מכניסים נר קטן לחדר חשוך, נר פיצי,
הוא יגרש הרבה מאוד מהחושך, אנחנו נצליח לראות הרבה מאוד מהחדר החשוך הזה רק באמצעות הנר הקטן. רבי מלובביץ' בשפה שלו כותב, החושך, מאיים ומפחיד ככל שיהיה, אינו אלא היעדר אור. לא צריכים להיבעל מהחושך. החושך הוא בסך הכל היעדר של האור. פשוט אין אור. החושך הוא לא ישות בפני עצמו. הוא רק פשוט אין אור. זה הכל. אין אור, אז החושך מתגלה. מוסיפים אור, אין חושך. האור, הוא כותב, לא צריך להילחם בחושך כדי לגבור עליו, כיוון שבכל מקום שיש בו אור, החושך נעלם בדרך של ממילא. לפיכך, אפילו מעט אור מגרש הרבה מן החושך. לא משנה עד כמה העולם נראה חשוך, האור נמצא במרחק של מעשה אחד בלבד. כאילו צריך רק תזוזה אחת קטנה של משהו כדי להביא את האור. לא צריכים מאמץ גדול. ההחלטה היא גדולה, אבל המאמץ הוא לא תמיד כזה גדול. ואנחנו רואים את זה ישר מההתחלה, מהתחלת התורה. במה פותחת התורה הקדושה? באיזה מילים התורה הקדושה פותחת לנו? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור. זהו, החושך היה. הדרך היחידה לגרש אותו הייתה להביא את האור, להגיד לאור בוא, יהי אור ובא. אז ההוראה של התורה כאן היא מאוד ברורה בשבילנו. עד שהקדוש ברוך הוא לא אמר יהי אור לכל מה שהיה שם, זה היה חושך. ואת החושך, אומרת לנו התורה, מגרשים רק עם אור. אז מישהו, בעצם התורה אומרת לנו, מישהו, בן אדם, להבדיל, כן, אנחנו לא הקדוש ברוך, אבל בן אדם צריך לעשות את התנועה הזאת של ויומר אלוקים יהי אור, זאת אומרת מישהו צריך לעשות את הצעד הזה, כדי שיקרה ויתממש ויהי אור הזה. עד שלא יעשה הצעד הזה של ויהי אור, החושך ימשיך להיות שם. ואנחנו, כל אחת ואחת מאיתנו, הילדים שלנו, כל מי שאנחנו בקשר איתו, כל אחד ואחד מאיתנו, הוא בריאה, מהבחינה לברור, בריאה של הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא ברא כל אחד ואחד בצלמו ובדמותו, כתוב. והעברה אלוקים את האדם בצלמו, בצלם אלוקים ברא אותו. אז אם כל אדם הוא בצלם אלוקים, והקדוש ברוך הוא ברא את העולם, גם אנחנו יש בנו את הכוחות האלה של לברוא את העולם שלנו מחדש, את עולמנו. ואת עולמנו הכוונה שלנו הפרטי, אז זה שלנו, לא של אנשים אחרים. עולמנו שלנו. יש לנו את הכוח הזה לברוא את העולם שלנו מחדש. יש לנו את הכוח הזה בידיים שלנו. הדרך אבל להגיע לשם היא לא להתרגל שלא להפוך, שלא יהיה לנו נוח במקום שלא נוח בו. לא להתרגל למקום הלא נוח, לתת לו להפריע לנו כדי שנרצה לעשות את השינוי, כדי שנוכל להגיע למנוחה והנחלה. זאת אומרת, כתוב בפרשה, יקימך השם לו לעם קדוש כאשר נשבע לך כי תשמור את מצוות השם אלוקיך והלכת בדרכיו. על המילים האלה והלכת בדרכיו, אומר הרמב״ם, רבי משה בן מימון, במורה נבוכים, תכלית מעלת האדם להידמות לא יתעלה ככל יכולתו. מה הוא אומר? התכלית של הבן אדם, של החיים שלו, להתעלות, האדם שרוצה להתעלות במדרגות של עצמו, לצמוח ולגדול, התכלית שלו זה להידמות עד כמה שהוא יכול יותר לקדוש ברוך הוא. כלומר, הוא ממשיך, שנדמה מעשינו למעשיו, כן? כמו שבערו בפירוש, קדושים תהיו. כן? מה אומר הקדוש ברוך הוא? מה אומר הרמב״ם? הוא אומר, הכוונה שאנחנו, כדי להידמות לקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים להתנהג כמו, להידמות לו במעשים שלו. איך אנחנו יודעים את זה? הוא אומר, מהפירוש של קדושים תהיו. בפסוק כתוב, קדושים תהיו, כי קדוש אנוכי. כן? אז אתם כמוני. אם אני קדוש, גם אתם תהיו קדושים. אז אמרו, האמירה היא, מה הוא חנון? אף אתה יהיה חנון.
מהו רחום, אף אתה יהיה רחום. עם התכונות י' ג' מידות הרחמים שדיברנו עליהם, שהקדוש ברוך הוא רחום וחנון, אז אם הקדוש ברוך הוא רחום וחנון, גם את יכולה להיות רחומה וחנונה. אבל כדי להיות רחומה וחנונה, את חייבת להיות קודם כל רחומה וחנונה לעצמך. כי כתוב, ואהבת לרעך כמוך. קודם כל צריכים לאהוב את הכמוך, את עצמך. ורק אז יש אפשרות לאהוב את רעך. ואי אפשר לאהוב את עצמנו אם אנחנו שונאים את עצמנו, מבקרים את עצמנו, שופטים את עצמנו, יורדים על עצמנו, בכללות, כאילו, אלה הכללות. אי אפשר לאהוב ככה. אי אפשר לגרש חושך בחושך. אי אפשר לגרש רע בלהוסיף עוד רע. שלילי ועוד שלילי. זה לא עובד ככה. צריך להוסיף אור, להוסיף טוב. זאת אומרת, אנחנו יכולות לאהוב את עצמנו, ואחר כך, כמובן, בהמשך גם אחרים, רק עם ברכות. וכשכתבתי את המילה ברכות, וזה כותבים את זה בלי ניקוד, אז פתאום הסתכלתי על זה, אמרתי, ברכות זה כמו ברכות, אותם אותיות, רק בניקוד אחר. הברכות האלה, היכולת הזאת, לתת לעצמך, את מה שאת צריכה לתת לעצמך, את הברכות האלה זה בא ממקום, של, ממקום רך, ברכות. ברכות צריכות לבוא ברכות. אל תהי קשה עם עצמך. אל תהי קשה עם עצמך, אל תהי קשה עם הילדים שלך, אל תהי קשה עם בעלך. אל תהי קשה. ברכות זה ברכות. לפעמים אנחנו מתרגלות לאיזו התנהלות מסוימת, להתנהגות מסוימת, להתנהגות מסוימת, והפרשה שלנו מזמינה אותנו לעצור רגע ולהתבונן, האם זאת באמת ההתנהלות שאני מעוניינת בה? האם אני כאן שותפה לניווט של ספינת חיי, כי העגל כמובן מישהו אחר מרסיק אותו, לא אנחנו, או שאני פשוט נסחפת כאן עם הזרם, מתרגלת ונסחפת. אז ההתנהלות שאני מדברת יכולה להיות משהו שהוא ביני לביני, או ביני לבין בן הזוג שלי, או ביני לבין הילדים, או אחד מהילדים. ולכל הדברים האלה יש מכנה משותף אחד, והמכנה המשותף הוא אני. אני זאת שמתנהלת איתי או עם אחרים. זאת אני, אז אני המכנה המשותף. אז הפרשה שלנו באה ואומרת לנו, והיה כי תבוא אל הארץ, אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה, וירשת וישבת בה. הפסוק אומר לנו, הקדוש ברוך הוא ייתן לך נחלה. אבל לא רק, הוא ייתן לך להגיע לנחלה וממש לשבת בה, בנחת, במנוחה. אבל את זאת שצריכה לעשות את הצעד הראשון. את צריכה לעשות את ההתחלה של הפסוק, והיה כי תבוא. יש כאן עניין של מישהו שצריך לעשות את הצעד הראשון. מחכה לנו שמה נחלה, וירשנו, וישבנו, והכל בנחת. אבל זה מחכה, אבל צריכים לעשות את הצעד הראשון הזה לבוא. את זאת שצריכה להתחיל לברך את עצמך ואת אחרים. את זאת שצריכה להתחיל לאהוב את עצמך ואחרים. אז תברכי ותברכי אחרים ותשפיעי גם על עצמך מלא מלא ברכות. זה הקטע שלה להזיז את הרע, כן? זה הדרך היחידה להזיז אותו. אני זוכרת את הסבתא הגדולה שלי, קראו לה אבישג השונמית, לבית אל ישיב, עליה השלום. היא תמיד הייתה מברכת אותי מפה ועד הודעה חדשה. כמה ברכות היו לה מפה עד הודעה חדשה. היא תמיד ראתה בי רק טוב. גם כשכולם מסביבי לא ראו בי שום דבר טוב. היא הייתה מחזיקה לי בסנטר ומסתכלת לי עמוק עמוק לתוך העיניים ואומרת בקול רם כדי שגם אחרים ישמעו, איזה עיניים טובות, כאלה עיניים טובות יש רק לילדה עם לב טוב. וכשהייתה אומרת לי את זה, מה זה האמנתי לה? ממש האמנתי לה. כי זה יצא לה מהלב, זה היה אמיתי. אני בדרך כלל שמעתי כל הזמן מחשוש המחשפה קטנה, ופתאום בא מישהו ואומר לי, את טובה, צריך עיניים יפות, יש לך לב טוב. אז כמובן שמאוד הייתי אוהבת להיות אצלה, ומאוד אהבתי שהייתה מברכת אותי ואומרת לי, כי האמנתי לה, כי אצלה הרגשתי שאני טובה. אצלה הייתה לי הרגשה שאני טובה, אז רציתי להיות שם. כי אין בן אדם שלא רוצה לראות עצמו טוב, אין בן אדם שרוצה להרגיש שהוא רע. כל אחד, כל ילד רוצה להרגיש שהוא טוב. אז כשהיא ראתה אותי ככה,
גם אני יכולתי לראות את עצמי ככה. וגם את צריכה לראות את עצמך ככה, את היופי שבך, את הטוב שיש בך, כדי שתוכלי לראות אנשים אחרים ככה, כדי שתוכלי לראות את הילדים שלך ככה. כי אם את לא רואה את עצמך ככה, איך תוכלי להסתכל עליהם ככה? לא יהיה לך את זה בעיניים על אמת. לראות את הטוב של בעלך, לא רק את הנחס שלו ואת הדברים המעצבנים שלו, אלא לראות את הטוב שבו, כי יש בו כל כך הרבה. לא להתרגל לטוב הזה, אסור להתרגל ולהרגיש שהטוב הזה הוא מובן מאליו. הוא לא מובן מאליו הטוב הזה. צריכים אותו להגדיל, המון המון להגדיל, כי רק זה יזיז אותנו, יסיר אותנו מהרע הזה. אז כדי שאת תוכלי להגיע למצב שאפשר יהיה להחזיק את הילד בסנטר ולהסתכל לו בעיניים ולהגיד לו, מי שמכירה, תכיר, you is kind, you is smart, you is important. מי שלא מכיר, זה מהספר The Help, עם האנגלית המשובשת. אבל כן, ילדים צריכים לשמוע את זה. הם צריכים לשמוע את זה כדי שהם יאמינו בזה, שיש להם את זה. היו, עשו פעם מחקר מאוד גדול, שהקיף הרבה מאוד אנשים מצליחים, אנשים שהגיעו לדברים מאוד גדולים בחיים שלהם, אבל הם הגיעו מילדות שוקה, מילדות קשה, מתנאים קשים, מאזורים לא טובים, מהורות אביוסיב, מבתים שבורים, הגיעו מתנאים שכביכול לא הגיוני שהם הגיעו לכאלה הישגים. איך הם נהיו כאלה מצליחים בחיים שלהם אם הם הגיעו מכזה מקום? ומהרעיונות שעשו איתם מצאו מכנה משותף אצל כולם, דבר אחד מצאו אצלם, אצל כל אחד ואחד מהם, בלי יוצא מן הכלל, היה בעברו מישהו מבוגר, לא בהכרח הורה, זה יכול להיות היה מורה, שכן, דוד, סבא, סבתא, לא יודע, החנווני במכולת, הכומר שלהם, לא משנה מי זה היה, מישהו מבוגר בחיים שלהם, שהאמין בהם, על אמת, שאמר להם, והם האמינו לו, שמשהו טוב יצא מהם בחיים, האנשים האלה. האמירות האלה, שלפעמים אנחנו כאילו, אנחנו כל כך עסוקים ביום יום, בסדרת של היום יום, במה שצריך לעשות ובדברים שצריכים להספיק, בלקום, לצאת, להתלבש, ללכת, לסדר, לרחוץ, לנקות, לקנות, לאכול, לבשל, להוריד, לפנות, לקפל, אנחנו שוכחים שכל זה, זה בשבילנו, ובשביל הילדים שלנו. לא לשכוח אותם, לא לשכוח אותנו, לא לשכוח לראות, לעצור, ולהגיד לבת שלך, לילדים שלך, לחברות שלך, you is smart, you is good, you is important. צריך להגיד את זה, צריך להזכיר לנו את זה. אנחנו חייבים להזיז את כל האבק הזה, הלא חשוב הזה, כדי לראות את הדברים החשובים באמת, שאלה הברכות, אלה שסמויות מן העין. את זה צריכים להגדיל, להוציא לאור את כל זה. וזה אותו רעיון של החודש הזה שאנחנו נמצאים בו, חודש אלול. שאנחנו יודעים שזה רמוז בראשי התיבות של הפסוק מתהילים, אני לדודי ודודי לי, הרועה בשושנים, אני לדודי ודודי לי, זה ראשי תיבות אלול. דרך אגב, רק להשכלה פרטית, זה גם סופי תיבות יוד. יש ארבעה יודים באני לדודי ודודי לי, בסוף המילים, וארבעה יהודים זה 40, וזה 40 יום מאלף באלול עד יום כיפור. זאת אומרת, יש כאן כזה, סוגרים מעגל. הכל מסודר יפה. אז רעיון התשובה של חודש אלול, זה לא תשובה במובן של answer, כאילו לענות, אלא תשובה במובן של לשוב, בחזרה. לשוב, כמו לחזור בחזרה הביתה, שחוזרים הביתה, שווים הביתה. לשוב למקור, לחזור למקור. כתוב, השיבנו השם אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. כלומר, קודם כל אני זאת שצריכה לעשות את המחווה של ההתקרבות, את האני לדודי, קודם כל אני עושה את הצעד, ואז הוא גם יעשה את המחווה של ההתקרבות בחזרה אליי, זה יהיה ודודי לי. בליקוטי שיחות, האדמור הזקן, הרבי שניאור זלמן מילדי, כותב על ראשי התיבות, אני לדודי ודודי לי של חודש אלול, משל למלך שקודם בואו לעיר, יוצאים אנשי העיר לקראתו ומקבלים פניו בשדה, ואז רשאים כל מי שרוצה לצאת ולהקביל את פניו. הוא מנסה לדמות את חודש אלול
למצב שבו המלך, שהכוונה לקדוש ברוך הוא, לפני שהוא מגיע לעיר, לפני שמגיעים חגי תשרי, הוא כאילו יורד אל העם, ויוצא לשדה, ואנחנו, אז כל אחד יכול לבוא ולהקביל את פניו. למה? כי כשהמלך בארמון, לא כל אחד יכול להיכנס. יש שומרים בפתח, יש שומרים בכניסה לארמון, יש שומרים בגדר שמקיפה את הארון, את הארמון, לא כל אחד יכול להיכנס, זה תכף יתנתק, אני רק אומרת לכם, תהיו מוכנות. אז הוא אומר, משל למלך, שקודם בואו לעיר, יוצאים אנשי העיר לקראתו, מקבלים פניו בשדה, ואז רשאים כל מי שרוצה לקבל, לצאת ולהקביל את פניו, הוא זמין לכולם בשדה, כל אחד יכול לבוא לגשת אליו. והוא מקבל את כולם בסדר פנים יפות, הוא מראה פנים שוחקות לכולם. ובלכתו העירה הם הולכים אחריו. ואחר כך, בבואו להיכל מלכותו, אין נכנסים כאם ברשות. אוקיי? ברגע שהוא מגיע להיכל המלך, להיכל המלכות, זה כבר לא אותו מצב כמו שהוא נמצא בשדה. בשדה רשאי כל מי שרוצה לגשת ולקבל את פניו. אוקיי, אנחנו התנתקנו, אז אנחנו מיד מתחברות בחזרה. שנייה אחת. אנחנו נתחבר בחזרה. תכף כולם יחזרו. אני אחזור על מה שקראתי. רבי שניאור זלמן מילדי, האדמו"ר הזקן של חב"ד, מחבר התניא, אומר על ראשי התיבות, אני לדודי ודודי לי, משל למלך, שקודם בואו לעיר, יוצאים אנשי העיר לקראתו ומקבלים פניו בשדה, ואז רשאים כל מי שרוצה לצאת להקביל פניו, והוא מקבל את כולם בסבר פנים יפות. שנייה רגע, אני כאן מנסה להכניס את כולם. אוקיי, הוא מראה פנים שוחקות לכולם, ובלכתו העירה הם הולכים אחריו. ואחר כך בבואו להיכל מלכותו, אין נכנסים כי אם ברשות. והוא מוסיף, ואף גם זאת המובחרים שבעם ויחידי הסגולה. זאת אומרת, בניגוד למצב של חודש אלול, שבו המלך בשדה וכל אחד רשאי ומוזמן לגשת חופשי לקבל, לצאת ולקבל את פני המלך, כשהוא כבר נכנס חזרה להיכל מלכותו, אי אפשר להיכנס לשם כי אם ברשות. ולמי מקבל רשות? הוא אומר, המובחרים שבעם ויחידי סגולה. לא כל אחד יכול, יש לו גישה למקום. זאת אומרת שבחודש אלול באים ואומרים לנו, עבודת ההתקרבות היא קודם כל מצד האדם. אני לדודי, אני צריכה לצאת לקבל את פני המלך, אני צריכה לעשות את הצעד הזה וללכת לקראתו. ואז בחגי תשרי זוכה האדם להימשכות והתקרבות מצידו של הקדוש ברוך הוא, בבחינת ודודי לי. אלא שעכשיו בחודש אלול זה זמן מיוחד, זה זמן של תשובה, זה זמן שבו הקדוש ברוך הוא נמצא ממש זמין וקרוב לכל אחד עם כל י' ג' מידות הרחמים שלו. וחודש אלול אין בו ימים טובים בכלל. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נמצא עם י' ג' מידות הרחמים שלו, זמין וקרוב לכל אחד מאיתנו, בימי חול, לא בחגים, בימי חול, שזה פשוט לא הימין. הוא לא רחוק בשמיים, הוא לא ממש כאן בינינו בשדה כל הזמן. אני לא יודעת אם אתם זוכרות, או למדנו את זה, או לא למדנו, אולי נלמד את זה, לא יודעת אם אין לנו זמן. בתפילת הנעילה של יום כיפור, קוראים שבע פעמים, השם הוא האלוקים. ובקריאה הזאת של השבע פעמים, כל קריאה מלווה את הקדוש ברוך הוא, כל פעם הוא עולה עוד רקיע אחד למעלה, ועוד רקיע אחד למעלה, את שבעת הרקיעים הוא חוזר לכיסא מלכותו למעלה. זאת אומרת, אחרי שהוא כאן איתנו, ממש קרוב אלינו, כמו שהוא היה ביציאת מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, כן? שהוציא אותנו מצרים, הוא נמצא כאן איתנו עכשיו, קרוב וזמין לכל אחד, במוצאי יום כיפור הוא יחזור בחזרה, הוא כבר לא יהיה קרוב כל כך. אז אנחנו לא יודעים, כי לא רואים את זה בעיניים, אבל זה נמצא כאן עכשיו. עכשיו זה ממש המקום הזה, קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. אבל צריך לקרוא לו, הוא לא בלבד.
זה כמו שבן אדם לא יכול להגיד, אני נורא רוצה עבודה, נורא רוצה עבודה, אבל הוא יושב כל היום בבית. אם הוא לא יצא החוצה ויחפש את העבודה, העבודה לא טובה, תדפוק לו בדלת. בן אדם צריך לקום ולעשות איזשהו צעד. אז כמו שאמרו חז"ל במדרש שיר השירים, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, בניי, פיתחו לי פתח אחד של תשובה, כחודה של מחט, ואני פותח לכם פתחים שיהיו עגלות וקרוניות נכנסות בו. זאת אומרת, אנחנו עוד פעם, זה תלוי בנו, צריך, ההתחלה צריכה לבוא מאיתנו, כי תבוא, והיה כי תבוא, צריך לעשות את הצעד הראשון. לפתוח פתח קטן כחודו של מחט, כמו הקוף של המחט, החור הקטן הזה שבמחט. ואם מישהו פותח כזה פתח קטן הקדוש ברוך הוא, הוא מבחינתו פותח בחזרה היכל, פתח שהוא כגודל של היכל שלם, שערים עצומים שקרונות ועגלות יכולות להיכנס בו. זאת אומרת, כל מה שנדרש מאיתנו זה קוף של מחט, ובתמורה אנחנו מקבלים פי מיליונים מבחינת יחס. אז פתח קטן זה אני לדודי, ואז הוא הקדוש ברוך הוא יעשה את המחווה של ההתקרבות אליי, זה הדודי לי. פתח קטן כאן, שערי שפע עצומים משם. הפרשה שלנו מחזקת בדיוק את אותו רעיון, את העבודה של הזמן הזה, את העני לדודי ודודי לי. והיה כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה וירשת וישבת בה. הקדוש ברוך הוא ייתן לך נחלה, אבל לא רק, הוא ייתן לך להגיע לנחלה וממש לשבת בה, בנחת ובמנוחה. אבל את צריכה לעשות את הצעד הראשון. את צריכה לעשות את ה- והיה כי תבוא. התנועה חייבת להתחיל מאיתנו, כל אחד מתוכו חייב להוציא את התנועה הזאת. יש לנו נטייה לשבת ולהסתכל על העולם ולצפות שכל מה שמפריע לנו ולא נוח לנו יחדל רק מכוח הרצון שלנו, מזה שאנחנו רוצים, מין אומניפוטנציה כזאת. אבל האמת היא, וזה ברור לכל בר דעת, שאין לנו שום שליטה על העניין הזה, על שום דבר ועל אף אחד. הרי אנחנו יכולות לראות את זה בעצמנו, שכל אחת על עצמה כשהיא מנסה לשנות איזשהו הרגל הכי קטן, הכי קטן שלה, זה עולה בדם, זה כל כך קשה הרי להשתנות. אז אם לכל אחד ואחד כל כך קשה להשתנות בעצמה, איך אפשר בכלל להעלות על הדעת לשנות משהו או מישהו אחר? אם אותי זה כל כך קשה לי, את עצמי לשנות, אז איך אני יכולה לשנות בן אדם אחר? זה בלתי אפשרי. האדם היחידי שיש לך עליו השפעה של ממש, שאותו את יכולה לשנות, הוא את בעצמך. אין אף בן אדם אחר שאנחנו יכולים להשפיע עליו להשתנות. וגם זה, כשאנחנו עובדים על עצמנו, זה עבודה מאומצת, עקשנית, לא מתפשרת, בהתמדה, באומץ, בלי פחד. לאורך זמן, זה לוקח זמן העבודה הזאת. אבל כשבן אדם עושה עבודה של שינוי על עצמו, כל מי שנמצא איתו בקשר, כל מי שנמצא איתו במערכת יחסים, ומעוניין להישאר בתוך המערכת יחסים, אין לו ברירה אלא להשתנות גם כן. ואני אסביר לכם למה. רגע שלוק. זה כמו, תמיד אני מתארת, זה כמו משחק פינג פונג. כשאני חובטת את הכדור לצד השני, ליריב שלי, בצד השני של השולחן, לאן שאני זורקת לו את הכדור, אם אני זורק את זה לפינה השמאלית, הוא צריך ללכת לפינה השמאלית כדי להחזיר לי את הכדור. אחרת זה נופל את כדור אצלו והנקודה שלי. ואם אני זורק לפינה השמאלית, הוא צריך ללכת לשם. ואם אני לאמצע או קרוב לרשת, אז הוא צריך להתכופף לרשת. וכנ"ל הוא אליי. אם הוא חובט לי בחזרה את הכדור לפינה הימנית, אני צריכה ללכת לימין כדי להקות בחזרה. זאת אומרת, כל זה הפינג פונג של מערכת היחסים. הבן אדם השני מגיב למה שאני חובטת לכיוון שלו. אז אם אני עושה שינוי, כן, ואני נגיד, אני מחליטה שאני עכשיו לא חובטת יותר לצד שמאל, רק לצד ימין. הבן אדם שמשחק איתי ורוצה להמשיך לשחק איתי, חייב לעמוד בצד ימין כדי להמשיך לשחק איתי. אם הוא ילך לצד שמאל איפה שהוא אוהב, לא נוכל להמשיך לשחק. כי אני חבטתי את הכדור לצד ימין. אתם מבינות את העניין הזה של הפינג פונג? זאת אומרת שכשאני עושה עבודה של שינוי עם עצמי, כשאני משתנה, אין לה בן אדם השני ברירה אם הוא נשאר בתוך מערכת יחסים איתי, אלא להשתנות. או לחילופין, ההפך, בוא נגיד
ש לא יודעת, אני מנסה לחשוב על איזושהי דוגמה, ועולה לי דוגמה יותר מדי אישית, אז אני מנסה לחשוב על משהו אחר. בוא נגיד, נתאר את זה אחרת. בוא נגיד בן אדם שכל פעם שמישהו מצלצל לו בדלת, הוא פותח את הדלת וזורקים עליו דלי של מים קרים. כל פעם דופקים, הוא פותח דלי מים קרים. דופקים, הוא פותח דלי מים קרים. באיזשהו שלב אני אגיד, טוב, לא בא לי על המים הקרים האלה, לדלי מים קרים האלה כל פעם, לא משחק יותר את המשחק הזה. ופעם באה שדופקים לו בדלת, הוא בא ופותח את החלון, ואני אומר, כן, ושם הוא לא יקבל דלי מים קרים. זאת אומרת, אם אני רוצה להפסיק את הדלי מים הקרים האלה, שזורקים עליי כל פעם מהדלת, אם אני אצעק על הבן אדם השני, תפסיק לזרוק עליי מים קרים, זה לא יעזור. אבל אם אני לא אפתח את הדלת, אלא אפתח את החלון ואשאל אותו מה הוא רוצה, אז אני עדיין נשארת איתו בקשר, אבל אני לא חוטפת את המים הקרים. אתם מבינים את האנלוגיות שלי, את הסיפורים שלי? כשבן אדם באמת רוצה, אני אומרת, אין לי אפשרות לשנות בן אדם אחר. בן אדם היחידי שיש לי אפשרות לעבוד עליו ולשנות אותו זה את עצמי. אבל יחד עם זה אני אומרת לכם, כשבן אדם באמת עובד על עצמו ומשתנה, בסופו של דבר, גם אלה שנמצאים איתו בקשר משתנים. כי הם רוצים להישאר בקשר. אני מקווה שזה ברור, ואם לא, יהיה לנו שאלות בסוף השיעור. הקטע הוא זה רק אל תתרגלי. אל תתרגלי לאי נוחות. אל תתרגלי לאבן הזאת בנעל. תעצרי, תחלצי את הנעל, תוציאי את האבן, תנעלי אותם חדש, תמשיכי ללכת. אל תתרגלי לכאב הזה, אל תתרגלי לחיות עם כאב. אל תתרגלי לחיות עם אי נוחות. אל תתרגלי לחיות בבינוניות. תגדלי עם עצמך, תצמיח את עצמך, תלכי לאן שאת רוצה ללכת. אל תישארי בלון נוח של עצמך. כתוב בפרשה שלנו, היום הזה השם אלוקיך מצווך לעשות את החוקים האלה ואת המשפטים, ושמרת ועשית אותם בכל לבבך ובכל נפשך. ורשי אומר, מה זאת אומרת היום הזה אלוקיך מצווך לעשות? מה זאת אומרת היום הזה? והוא עונה, בכל יום יהיו בעיניך כחדשים, כאילו בו ביום נצטוותם עליהם. הוא כאן בא ואומר בשאלה, והוא מסתמך על מדרש תנחומה, ששואל, וכי ביום הזה נצטוו את כל המצוות? מה זאת אומרת היום הזה מצווך הקדוש ברוך הוא? מה זאת אומרת היום הזה השם אלוקיך מצווך לעשות את החוקים האלה ואת המשפטים האלה? הרי זה לא היום שהחוקים האלה ניתנו, נכון? אלא בא כתוב לומר לך, בכל יום יהיו דברי התורה חביבים עליך ובעיניך כאילו הם חדשים, כאילו בו ביום נצטוות עליהם. זאת אומרת, גם התורה באה ואומרת לנו, אל תתרגלו. אל תתרגלו לדבר גם כשדברים נכנסים לשגרה. לא להתרגל לדברים שבשגרה, כי כשהם הופכים להיות שגורים, זה כמו מסטיק הזה שמאבד טעם וכבר אין כיף ללעוס אותו יותר. צריך להכניס טעם לדבר כדי שכל יום זה יהיה מחדש חדש. שיהיה את ההתרגשות ואת הכיף של החדש. היום התחילו בארץ ישראל, חזרו, פתחו את שנת הלימודים מחדש. כולנו זוכרות את היום הראשון ללימודים, מהלקוט המסודר והקלמר המסודר והמחברות העטופות והכותבים יפה עם סרגל עושים קווים, וזה נראה לגמרי אחרת אחרי חצי מחברת. לא נראה אותו דבר כמו בהתחלה, לא יעזור כלום, זה לא נראה אותו דבר כמו בהתחלה. יש משהו בהתחלה שהוא נורא כיפי. איך שומרים על על הטריות הזאת ועל ההתרגשות הזאת של ההתחלה, גם כשזה כבר לא בהתחלה. אז כאן התורה באה ומצווה אותנו, כן? יהיו בעיניך כחדשים, בכל יום יהיו בעיניך כחדשים. התורה אומרת לנו, זה לא פשוט, אבל זה מה שאנחנו צריכים לעשות. אנחנו צריכים להגיע למצב שאנחנו מחבבים את עצמנו כל יום מחדש, לא רק את התורה, אלא את עצמנו כל יום מחדש. ולהתעקש על זה לחבב אותנו, לא להתרגל לאיזה קיום חלקי שלנו עם עצמנו, אלא באמת לממש את עצמך עד הסוף, להתעקש למצוא את האור, למצוא את הטוב בעצמך, לחבב את עצמך כל יום מחדש, אם כל יום תתחדשי בעשייה מחודשת עם עצמך, באתגרים חדשים שאת מאתגרת את עצמך, אז כל יום יש לך התחלה חדשה, כל יום זה משהו חדש לקום אליו. מה אני עושה מחר?
לפני שעוצמים את העיניים אנחנו אומרים, מה אני עושה מחר? מה האג'נדה למחר? יש ימים שהאג'נדה כזאת כיפית שקשה להירדם, כי כל כך רוצים כבר שיגיע מחר. יש כאלה ימים בחיים שלא יכולים ללכת לישון מרוב התרגשות, שכבר רוצים שיגמר הלילה, נו יאללה שיגמר כבר שיגיע היום. כזאת התרגשות אנחנו צריכים שיהיה לנו כל יום, אי אפשר, כן, אבל את זה אנחנו צריכים לחפש בנרות, את הדברים האלה, ואם אין אז לייצר אותם, לייצר כאלה דברים מתוכנו, מעצמנו, שיאתגרו אותנו ויעשו לנו את ה... את ה... את ה... את... דני, אני מחכה כבר שיבוא מחר, אני צריכה כבר שיגיע מחר, כל כך מתרגשת למחר, כל כך רוצה כבר שיגיע מחר. ואני עוד אומרת, לא להתרגל לקיום בינוני, ואני חוזרת לבדיחות קרס שלי, וזה הבדיחות האהובות עליי, אין מה לעשות. אז יש בדיחה שאני ממש אוהבת, על אחד שתלו אותו. אז הוא פרפר, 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 עד שיתרגל. אני אחכה שירד לכם מהסימון. אוקיי. אז אנחנו כמעט באמצעו של חודש אלול, היום י"ב באלול, זה דרך אגב הערב וכל היום מחר, זה יום האילולה של הבן איש חי, הרב יוסף חיים מבגדד, אם אתם רוצים להדליק לו נר, איש קדוש. הפרשה שלנו מזמינה אותנו לא להירדם, לא להתרגל, לנצל את הימים האלה עד הסוף. הקדוש ברוך הוא עכשיו זמין לכל יהודי, המלך בשדה, אפילו במקום שאין בו קדושה, באלול, ימי חול, הקדוש ברוך הוא שם. אלה ימים שבהם מתגלה הקדוש ברוך הוא לא רק בימי חול, אלא מתגלה בכל י' ג' מידות הרחמים שלו. כמו שלמדנו בשיעורים הקודמים, מזמור כף זין בתהילים, שם השם הופיע ב-13 פעמים, כנגד י' ג' מידות הרחמים. כל פעם שמזכירים את שם השם, זה צינור של שפע שנפתח עלינו מלמעלה. אז הקדוש ברוך הוא עוטף אותנו ברחמים, אבל אנחנו אלה שחייבים לעשות את הפעולה, את הצעד הראשון הזה, לקרוא את המזמור, כן? והיה כי תבוא. צריכים לעשות את הצעד הזה קדימה. קודם אני לדודי ורק אז ודודי לי, כן? כי תבוא, צריך לעשות את הלבוא, כי זה לא יבוא אליך, כן? ההתחלה היא עלינו. ועל פי ההתחלה הזאת גם זה השיר שבחרתי לנו להיום, ואני אקריא לכם את המילים, ואז אנחנו נסביר את המילים, ואז אנחנו נשמע את השיר. בחרתי את השיר, אוכילה לקל, שזה לאל בעצם, שזה המילים האלה מתוך פיוט, שאנחנו קוראים, זה פיוט של ראש השנה ויום הכיפורים, ש... מקדים את התפילה, שבעצם שליח הציבור כאילו מבקש רשות מהשם לפתוח בתפילה הגדולה הזאת של יום כיפור, של יום שנה ויום הכיפור. אצל הספרדים הפיוט הזה מופיע לפני חזרת השעת של תפילת מוסף של הימים הנוראים, ואצל האשכנזים אומרים את הפיוט לפני שמתחילים את הפיוטי מלכויות, זיכרונות ושופרות, שזה באמצע תפילת מוסף של ראש השנה. וההקדמה הזאת, שתכף נקרא אותה, היא בעצם מבשרת כי הנה מגיע החלק המרכזי של התפילה, זה השלב שבו ישולבו תקיעות שופר בתפילה. ולקראת אמירת הפיוט, פותחים את ארון הקודש וכל הקהל עומד על רגליו. ואלה המילים, יש בו ארבע שורות. אוכילה לקל, אכלה פניו, אשאלה ממנו מענה לשון. אשר בקהל עם, השיר הוא זו, אביע רננות בעד מפעליו. לאדם מערכי לב ומהשם מענה לשון. השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. עכשיו בואו נפרש לנו את המילים. אוכילה לאל, היחל והצפה לאל. זה מתבסס על פסוק בספר מיכה, ואני בהשם אצפה אוכילה לאלוהי אישי ישמעני אלוהי. זה מכאן מגיע האוכילה הזה. אוכילה זה ממילה התחלה, כן? אני אתחיל, אני מייחל, מייחל זה התחלה. אכלה פניו, אתפלל לפניו, אבקש ממנו. זה מופיע בספר מלאכי. ואתה חלון הפני אל ויחננו מידכם והייתה זאת. ויש עוד מקומות שזה מופיע בו. אשאלה ממנו מענה לשון.
אבקש ממנו שיערוך את תפילתי על לשוני כראוי, שישים בפי את המילים הנכונות. בקהל עם, בקרב הציבור, זה מופיע בתהילים, וירוממו בקהל עם ובמושב זקנים יעללוהו. אשירה הוא זו, אשיר ואהלל את כוחו של השם. זה גם לפי תהילים, ואני אשיר עוזך וארנן לבוקר חסדך, כי היית משגב לי ומנוס ביום צר לי. אביע רננות, אבטא שיר, אני אביע שירים בשפתיי, וזה לפי תהילים, כמו חלב ודשן תסבע נפשי וספתי רננות יעלל פי. המילים הבאות, בעד מפעליו, בשל מעשיו, בגלל המעשים של הקדוש ברוך הוא. לאדם מערכי לב ומהשם מענה לשון. זה, הפסוק הזה הוא ממשלי, שהמשמעות שלו זה שהאדם יכול להכין ולערוך את התוכן של התפילה שלו בלב, אבל הדרך שבה הוא יבטא את הדברים, הדרך שבהם הוא יבטא אותם בלשונו, תלויה בהשם. או הרבה פעמים אנחנו אומרים, האדם עושה תוכניות והקדוש ברוך הוא whatever, בסופו של דבר, כאילו הוא עושה מה שהוא עושה. אז כאילו, לאדם מערכי לב ומהשם מענה לשון. אני יכולה לתכנן מה שאני רוצה, אבל בסופו של דבר, הדברים שיצאו לי מהפה, לא בהכרח ילכו לפי התוכנית שלי. אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, זה הפסוק מתהילים. זה הפסוק הזה, דרך אגב, נאמר לפני כל תפילת עמידה. אומרים את האדוני, מפסיקים רגע, זה השלב שבו הולכים עם רגל שמאל אחורה, שפתיי רגל ימין אחורה, תפתח רגל שמאל אחורה, ואז אופי ימין קדימה, יגיד שמאל קדימה, תהילתך ימין סוגרת, ואז נמדים שתי הרגליים צמודות ומתחילה התפילה. בסוף התפילה מגיע המשפט, אדוני השפטי אופי יגיד תהילתך, זה בעצם אנחנו מכריזים לפני הקדוש ברוך הוא, שגם התפילה אפילו לא תלויה בי. כאילו אם הקדוש ברוך הוא לא יפתח לי את השפתיים, אני לא אצליח להתפלל. ובסופו של התפילה, וזה גם המילים כאן של הפיוט, יהיו לרצון עם רפי והיגיון לבי לפניך, זה גם פסוק מתהילים, שדוד המלך מבקש, שמשהו מבטא בפיו, ושמחשבות שלו ומה שהוא מרגיש בלב, יעלמו ויתאימו לרצון השם. אני הרבה פעמים שאני אומרת את הפסוק הזה, הרבה פעמים שאני מתפלל את המחשבות שלי בורחות להמון כיוונים, מאוד קשה לי להתרכז בתפילה. יש כאילו מהבעל שם טוב, הוא כותב שבן אדם שהמחשבות בורחות לו, הוא יעצור רגע וייתן למחשבות לעבור, ואז ימשיך להתפלל, אבל אם אני אעשה את זה יעברו שעתיים. אז לפעמים אני פשוט מבקשת מהשם סליחה, ואומרת לו, יהיו לרצון עם רפי ויגיון לי בלפניך, אתה יודע מה יש בלב שלי, אני אומרת את המילים בפה, אתה יודע למה אני מתכוונת, זה פשוט לא יוצא לי כמו שצריך עכשיו. דרך אגב, הרבנית ימים המזרח היא פעם אמרה, שזאת הסיבה שמאוד חשוב שמתפללים להתפלל במקום קבוע. כאילו שיהיה לך משבצת בבית, שזאת המשבצת הקבועה שעליה את מתפללת. ולמה? כי אחת ל- once in a blue moon יוצא תפילה מעמקי הלב, תפילה אמיתית כזאת, שאת לא יודעת אפילו שהייתה קיימת בך כזאת תפילה, ואז היא אומרת הרבנית ימימה, כל התפילות האלה שלא היו כל כך משהו, שעל המשבצת הזאת מחכות, תוקסות טרמפ על התפילה הזאת ועולות יחד איתה למעלה. אז מאוד חשוב להתפלל במקום קבוע, שיהיה מקום קבוע שעומדים בו. צורי זה הסלע שלי מקור כוחי. אז לפני שאנחנו מסיים אני רוצה להקדיש את השיעור בשם כל ישראל לזכות המצפים לזרע בר קיימא, חיים בן פגה צביה ואסתר לאה בצילה, משה מרסל בן דבורה, מוריה חיה בציגלית זהבה, גל יצחק בן סמדר וניקול מרים בצרה, ולזכות המצפים לזיווג גון בר קיימא משורש נשמתם, הדס בת הגר, שירית בת רות רותי, דנדן דוד בן סמדר, בר ליעזר בן סמדר, ולהבדל, להחלמה מהירה, רפואה שלמה, בריאות טובה, גוף ונפש וישורות מעל הטבע לאמיליה בת אסתר, נוע בת אמר, רון בן בשה, הקלה, שירלי בת יהודית, שאל השולה בת זינת, חנה בת שוליקה, יונת בת שיינה בשבתיה, רבקה בת שיינה בשבתיה,
ופזית בת נעמי בתור שאר חולי עמו ישראל. ורגל, אם אתם רוצים שאני אוסיף שמות לרפואה, לזרע בר קיימא, לזיווג, תשלחו לי את זה לפני השיעור כדי שאני אוכל להכניס את זה פנימה. אז לפני שאנחנו עוברים לשיר, אני אאחל לכולנו, כי מתחילים כבר מאלול לברך, שנה טובה ומתוקה, כתיבה וחתימה טובה, תכלה שנה וכלילותיה, תחל שנה וברכותיה, אבל צריך להתחיל מעצמנו, חייבים להתחיל מעצמנו, מתוך תוכנו. אנחנו נעשה. תודה, תודה. בואו אנחנו נלך עכשיו לשיר שלנו. מדל. כן, אנחנו קודם כל שומעים שיר. ואחר כך אני אנחנו... אני צריכה ללכת. אוקיי, מותק, אנחנו עכשיו... אני רוצה להגיד לך תודה ואוהבת את כולכם. תודה לך, מתוקה. לילה טוב. ביי. לילה טוב. תודה. שומעים טוב?